לא, שלום לנו. שלום. מה נשמע נמרודי? בסדר. It's been a while. הנה וייל. זה חשוב, הווייל. וואי. הנה חזרתי. וואו. ברוכים השבים, כולם. שלום. שלום, שלום. בוקר טוב. בוקר בוקר טוב. טוב. בוקר. יופי. כיף חיים. יאללה, בואו. מתחילים. בטח. אנחנו עושים בעברית, נכון? כן. בואו. בעמידה. צ'יה. מתחילים מיד בלהלך. פף. 1, 2, 1 ו-2. 1 ו-2. 1 ו-2. אנחנו שוקעים לתוך הרצפה. 1 ו-2. צ'ק, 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 צ'ק וצ'ק, צ'ק וצ'ק, צ'ק וצ'ק. מוצאים מקומות בגוף שאפשר להפיל ומפילים. טוב, דרך כף הרגל, דרך העקב, תוך הרצפה, בתמורה למשקל מקבלים בנג'י. טוב, שמקפיץ אותנו חזרה. טוב, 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 טוב. תשימו לב כבר שאתם עוזבים בעורף, באוזניים, בשכמות, בכתפיים. צ'ק, צ'ק, חוליות, עמוד שדרה, זנב, עצמות מושב, מותן, ברך, פף, ידיים משתרכות, צ'יה, אוויר נכנס, חיוך, צ'יה, חיוך אסימטרי, צ'ק וצ'ק, צ'ק וצ'ק, ואני מכפיל את הקצב, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, ומכפיל את הקצב, 1, 2, 1, 2, 1, 2, ומכפיל את ההכפלה, ומכפיל את ההכפלה של ההכפלה ומרטט. מצוין. וקחו את זה קדימה ולמטה ואחורה והצידה בצד שני. צ'יה, צ'יה, ומהאצבעות ומהבהונות. ובואו לשכיבה על הגב. פרוס את עצמכם לגמרי לגמרי. לתת לגוף לשקוע לתוך המיטה.
מזרון. בתוך כל נקודת משען בגוף נושרים למטה. אפשר כבר לגלגל את הראש. שהוא נופל לכאן ונופל לכאן. ולקחת אוויר, שוב לחייך את זה, חיוך אסימטרי, לפהק את זה, זהו, לרטט את הגוף, ותוך כדי ריטוט לגלגל את הראש ולחייך. אפשר לדמיין שיש לנו מול הפה בלון גדול גדול, ענק, הפתח של הפה, הפתח של הבלון, סליחה, הפה של הבלון מחובר לפה שלנו, ואנחנו עושים מין משחק כזה של פן וככה, אנחנו לוקחים אוויר מהבלון, אוויר פנימה, משאירים אותו אצלנו, מוציאים אותו אל הבלון חזרה, ושוב ממלאים אוויר מהבלון אלינו. תראו שהאוויר נכנס דרך קדמת הלוע, דרך קדמת הגרון. ולהוציא כל ולפרפר את זה יותר. תוך כדי גלגול ראש כל הזמן עם הבלון. אפשר גם להתחיל בלהוציא עוד אוויר לבלון. להשאיר את זה ריק. לגמרי. ספור עד 10. או 6, 10. ולקחת מהבלון. ועוד שוק. לפוצץ את הגוף באוויר, להשאיר את זה בפנים. לספור עד 10. תוך כדי שמרטטים. 2, 3, 4, 5, 6, 10. ולהוציא אל הבלון. בואו נחלק את הגוף לשני חלקים, למעלה ולמטה, מהשרעפת ומטה אל הבטן ומהשרעפת ומעלה אל החזה, ולקחת שטוק מהבלון לבטן. לפוצץ את הבטן, רק את הבטן, לרטט, לפרפר, ולקחת עוד שטוק לחזה. לספור עד 10, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, ולהוציא מהחזה, מהבלון ומהבטן, זהו, ולבעונות, ובואו נשכב לצד, לקרבל את הגוף, לנוח 1, 2, 3, 4, 5, לגלגל לצד שני, לקרבל, ולנוח
1, 2, 3, 4, 5. בואו על הבטן. ידיים לצידי הראש. כבר אפשר לגלגל ולרטט. הפעם אנחנו מחלקים את הגוף. אנחנו עדיין עם הבלון מחובר לפה. נחלק את הגוף לימין ושמאל. צד ימין וצד שמאל. קו אמצע. ואנחנו מפוצצים לצד שמאל אוויר מהבלון. משאירים אותו בפנים ומכניסים גם לצד ימין. זהו. משאירים את זה בפנים, סופרים עד 10, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. מצוין, אפשר לגלגל את הראש דרך המצח ולהוציא מימין ולהוציא משמאל להשאיר את זה ריק. גלגל את הראש ולהכניס אוויר. בואו לישיבה. מיד מתחילים להניע. גלגל את האגן. משען נוח. אוזניים מזמינות את התנועה מהאוזניים של האגן, מהמותניים. חיוך. קולות. דמוי פיהוק. גם אם אין פיהוק אז מלאכותי להזמין אותו. ואז הוא בא. שיעול. ובואו נעשה חלוקה אחרונה שאנחנו מחלקים לצד הקדמי של הגוף, כמו זה, והאחורי. אז אנחנו לוקחים שלוק גדול מהבלון בצד האחורי. זהו, משאירים את זה בפנים, ומפוצצים את שאר האוויר מהבלון לצד הקדמי. מניעים גוף מלא, סופרים עד 10, ומוציאים אחורי אל הבלון, ומהקדמי, וקחו שוב שלוק מהבלון, ותוציאו אל האוויר. כמה פעמים ככה פנימה, ועוד פנימה, לא משנה לאן, רק שזה יהיה אל הבלון והחוצה אל הבלון. שוב, ובואו לעמידה. שיעור בספיד. צ'ף, לרטט. לפרפר את זה.
ציפול. קפיץ, צ'ח, צ'ח. אני לא קופץ, אני מקפיץ, צ'ח, צ'ח. צ'ח, צ'ח. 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 לנער את זה לגמרי, אוף. זהו, להוציא נחסואידים ממקום מחבאם. צ'ח, צ'ח. אוף. צ'ח. צ'ח. שיש. ולגאונות שוב. צ'ח, צ'ח, צ'ח. ולשם, למטה, מהאוזניים. צ'ח. ולמעלה וכאן. לנקות את זה משם. צ'ק. צ'ח. פף. רואה את זה עוד יותר. צ'ח. צ'ח. אפשר לעצמנו צ'ח. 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 צ'י. ואפשר לעולם. צ'ח. צ'ח. צ'י. שפיר. צ'ח. מאחורה. שפיר. מלמעלה. מקדימה. צ'ח. לקחת את זה, לא להישאר במקום, לסיבוב, בחדר. צ'ח. צ'ח. ניסו לראות שאתם לא מפספסים שום מקום. בראש, בצוואר, בצלעות, לא מסודר בכך, אבל לעבור על הכל. צ'ח, בגב. אוף. אפשר ממש באצבעות ברזל, כאלה ישרות. פף. צ'ח. במצווה. תודה רבה חבר'ה, אוף. בוקר טוב. בוקר אור, תודה. תודה רבה. תודה נמרוד, בוקר טוב. בשמחה. היה כיף, תודה. יופי. יאללה חמודים. יום טוב. יום טוב, שבוע טוב. אמן. ביי. נמרודיק, נדבר יותר מאוחר. סבבה. יאללה, שאלות, ביי. צ'או.